שלום, כאן בני פופקו, ואני רוצה להוכיח היום את משפט הקוסינוסים. משפט הקוסינוסים אומר שבמשולש כלשהו מתקיים כאשר, בואו נתנה לשמות הצלעות, A, צלע A, צלע B וצלע C, והזווית של מול צלע A היא זווית אלפא. ואני פה מנסה לצייר משולש כלשהו, במשולש כלשהו, רק אני, כן, מתקיים. A בריבוע, האורך של הצלע A בריבוע, שווה ל-B בריבוע, ועוד C בריבוע, פחות פעמיים B כפול C כפול קוסינוס אלפא. איך מוכיחים את המשפט הזה? בואו נוריד גובה. אני רוצה לחלק את המשולש הזה בעצם שני משולשים משרי זווית. תפתחו לי על הקו העקום, אבל נדמיין שהורדתי פה קו ישר. אני קורא לקו הזה H. בוא ניתן גם שמות לקודקודים. הקודקוד שמול הצלע A זה קודקוד A, כאן זה קודקוד B, כאן זה קודקוד C, ובנקודה שבה H פוגש את צלע C, קודקוד D. עכשיו, הגובה מחלק את צלע C לשתי תתי צלעות. C1 זה הקטע מ-B עד D, ו-C2 זה הקטע מ-D ועד A. כלומר, אני אומר ככה, B, D שווה C1, ו-D, A, הקטע הזה, אני קורא לו C2. אוקיי, איך אנחנו מוכיחים את משפט הקוסינוסים? אז בואו נראה למה שווה H במשולש הימני, שהצלעות שלו הם B ו-C2. H שווה, או בעצם H חלקי B, רק שנייה אחת, H חלקי B שווה לסינוס של אלפא. למה שווה C2 חלקי B? C2 חלקי B שווה לקוסינוס אלפא. אני כותב את זה כי תכף נשתמש בזהויות האלו. עכשיו במשולש השמאלי, בואו נשתמש במשפט פיתגורס. מה אומר משפט פיתגורס? ניצב בריבוע ועוד ניצב בריבוע שווה ליתר בריבוע. אז A בריבוע שווה ל-H בריבוע. ועוד C1 בריבוע. עכשיו בואו נכתוב במקום H, B כפול סינוס אלפא. מהמשוואה הזאת, אם פה אני מכפיל ב-B, אני אקבל H שווה B כפול סינוס אלפא, אז H בריבוע זה B כפול סינוס אלפא, כל זה בריבוע. פלוס, עכשיו C1 שווה בעצם, אני רואה ש-C, אני רואה שככה, C שווה ל-C1 ועוד C2, אז C1 שווה ל-C פחות C2, ואם אני רואה גם המשוואה שכתבתי קודם, ש-C2 שווה ל-B, כפול קוסינוס אלפא, אז אני אומר ש-C1 שווה ל-C פחות, במקום C2 אני כותב B כפול קוסינוס אלפא. אז כאן A בריבוע שווה ל-H בריבוע ועוד C1 בריבוע, המשולש פיתגורס בצד שמאל, אז H בריבוע זה B כפול סינוס אלפא בריבוע, ועוד C1 בריבוע. מה זה C1? זה C פחות B כפול קוסינוס אלפא. C פחות B כפול קוסינוס אלפא. וכל זה בריבוע, כי C1 פה היה בריבוע. עכשיו בואו נראה מה אנחנו מקבלים כשפותחים פה את כל הסוגריים. A בריבוע שווה ל-B בריבוע
כפול סינוס בריבוע אלפא, ועוד. יש לי פה הפרש לשני איברים, כאילו משהו ועוד משהו בריבוע. אז זה ועוד האיבר הראשון בריבוע, C בריבוע, ועוד האיבר השני בריבוע, שזה B בריבוע כפול קוסינוס בריבוע אלפא, פחות פעמיים המכפלה של הגורמים, נכון? כאילו אם יש לי פה משהו פחות משהו בריבוע, זה המשהו הראשון בריבוע ועוד המשהו השני בריבוע, פחות פעמיים המכפלה. פחות פעמיים C B קוסינוס אלפא, כלומר C 2 כפול C כפול B כפול קוסינוס אלפא. כאן זה כפול. אוקיי. עכשיו בואו נחבר את שני הדברים האלו. יש לי כאן B בריבוע. זה שווה. B בריבוע כפול סינוס בריבוע אלפא ועוד קוסינוס בריבוע אלפא. נשים פה סוגריים מרובעים. ועוד C בריבוע, שזה מכאן, פחות, וכאן אני קצת אסדר את זה אחרת, 2BC כפול קוסינוס אלפא. עכשיו קוסינוס בריבוע ועוד סינוס בריבוע אלפא, כאן מצטמצם לנו, זה שווה בעצם ל-1, אז קיבלנו A בריבוע שווה B בריבוע ועוד C בריבוע פחות 2BC כפול קוסינוס אלפא. והנה הוכחנו את משפט הקוסינוסים. עכשיו, כל זה היה, דרך אגב, יהיה מעניין, תבדקו את זה, קחו את זה על משולש ישר זווית, ותראו, נגיד, אני לוקח משולש ישר זווית, הרי משפט הקוסינוסים נכון לכל הצורות של התלות. נגיד שהצלע הזאת A, B ו-C, אנחנו מכירים במשפט פיתגורס, A בריבוע ועוד B בריבוע שווה C בריבוע. קחו את זה בתור תרגיל, להשתמש במשפט הקוסינוסים ולראות שהוא מקיים את משפט פיתגורס לגבי כל אחת מהצלעות האלו. זה סתם תור תרגיל. עכשיו, אני הוכחתי את זה למשולש יפה שהגובה נופל בתוך הצלע. מה קורה אם הגובה נופל מחוץ לצלע? אוקיי, נגיד שיש לי כאן צלע A, צלע B, וצלע C, ועכשיו אם אני רוצה להוריד גובה כדי להוכיח, הגובה הזה, תסלחו לי שוב על הקווים העקומים, נופל בעצם על המשך הצלע. על המשך הצלע, אתם יודעים מה, אני אצייר כאן פשוט את המשך הצלע. שוב, בואו ניתן שמות לקודקודים. זה קודקוד A, כאן זה קודקוד B, כאן זה קודקוד C, ונגיד שכאן, עכשיו, הצלע A, אני רגע, אוקיי, נכתוב את הצלע A, הצלע A אני אכתוב אותה כאן בפנים, לצלע הזאת קראתי H, ולקודקוד הזה אני קורא D. בואו גם הפעם נקרא, איך, למי אז קראתי C1? C1 היה במשולש קטן עם A. בואו נגיד שכאן, לקטע D, B אני קורא C1, ולכל הקטע הגדול הזה, אני קורא C2. אז כאן מתקיים לנו ש-C שווה ל-C2 פחות C1, או ש-C1 שווה ל-C2 פחות C. בואו ננסה לראות שגם פה מתקיים לנו משפט הקוסינוסים שאומר A בריבוע שווה ל-B בריבוע ועוד C בריבוע פחות 2BC כפול קוסינוס אלפא. ולזווית הזו אנחנו קוראים אלפא. בואו נראה שזה מתקיים פה. אז אנחנו רואים במשולש הזה, יש לי כאן משולש ישר זווית H, C1 ו-A, ויש לי משולש ישר זווית H, C2 ו-B. אז אנחנו אומרים, גם כמו קודם, H חלקי B, שווה לסינוס אלפא, ו-C2 חלקי B שווה לקוסינוס אלפא. אז כמו קודם,
אני רוצה להוכיח את המשולש הזה את משפט הקוסינוסים. A בריבוע, במשולש הקטן פה, שווה ל-H בריבוע ועוד C1 בריבוע, ו-A בריבוע שווה, במקום H בריבוע אני כותב B בריבוע כפול סינוס בריבוע אלפא, ובמקום C1 בריבוע, אני אומר, זה שווה C2 פחות C, אבל C2 זה B קוסינוס אלפא, שווה ל-B כפול קוסינוס אלפא, פחות C. אוקיי, B קוסינוס אלפא זה C2 ופחות C, כל זה בריבוע, אז זה שווה B בריבוע כפול סינוס בריבוע אלפא, ועוד B בריבוע קוסינוס בריבוע אלפא, ועוד C בריבוע, פחות שני BC קוסינוס אלפא. כלומר, למעשה אנחנו רואים שאנחנו מקבלים פה את אותה תוצאה כמו קודם. גם במשולש כזה מתקיים ש-A בריבוע, סינוס בריבוע ועוד קוסינוס בריבוע זה 1, שווה B בריבוע, ועוד C בריבוע, פחות 2BC כפול קוסינוס אלפא. אז הנה הוכחתי את משפט הקוסינוסים, גם במשולש שבו הגובה יוצא מחוץ לצלע הנגדית.